מפגש הקבוצה לארוחה ראשונה, ארוחת צהריים. מוישלה את התמי, טלמה, אילנה. המדריכה שלנו ברנדה, המדריך שלנו רפאל, דני מנהיגת הקבוצה ואנוכי. אנחנו נמצאים במסעדת אז אל תשנו את הסדר, אז תדעו. But Brenda, this is lemon. That's lemon. This is most and this is less? No. Most, less. And here also? Yeah, the order is inverted and that place. אוקיי. טוב, בקיצור אנחנו... יש פה כל מיני דברים. זה הפעם הראשונה אנחנו מתנדבים. יש טאקוס, הטאקוס מטוגנים. מה זה? A drink made of rice. Yes, but it's a water that they... משקה לאומי. נגיד, לא לאומי, אבל משקה אופייני. משקה מקומי אופייני. יאללה. לחיים. אני רוצה להשתתף לחיים. רגע. לחיים. תודה לדני המנהיגה של הקבוצה שלנו, שבזכותה אני מגיע לכל הדברים הנהדרים האלה. התחלנו מסרילה. עכשיו רצית לקחת אותי לרכבת הטרנסיבירית. ובסוף הגעת אותי לטרנסיבירית. תודה רבה. אם אנחנו חיים. משהו עם חזיר. עם פינה. It's steak with cheese. כן. גם היא אוכלת. בואו נעשה פינה של חזיר. It's a steak. It's a steak. בסדר. Yes, but מושלה. ג'ני, מה את אוכלת? ביף? אני אוכלת ביף סטייק. Do you know what? תראי איזה אובי יש לו. This is the way to eat tacos. Yes, I know. And what do you have?